סליחה, אני קפצתי רק לשנייה לשתות שפל אספרסו. קפצת לשנייה? בוא הנה, אדוני, את זה תגיד לשופט. מה? תני לו 15. 15. מה, אבל גברתי, את רואה שאני כבר פה ואני יכול... אדוני, אתה מפריע לי בשעת מילוי תפקידים. תשובה קולעת, שוטרת. מה, אבל בחיי, בשביל שפל אספרסו קטן עכשיו אני אשלם... אדוני, עוד מילה אחת חצופה ממך, ואני רושם לך גם 83 א' בשביל העמדת רכב על המדרכה. אתה רואה? בגלל הדברים האלה לא סובלים את המשטרה, אתה רואה? 83 א'. 83 א'. אבל תסבירי לי למה, בחיי, אני לא... אני לא לשכת מודיעין, אני רק שוטרת תנועה. גברתי, יש לי רק שאלה אחת אלייך, אם תסלחי לי כמובן. כן, כן. מה את עושה הערב? אני פנויה. מצוין. מה? אדוני, אני אעצור אותך, רישיון הרכב שלך בבקשה. אין לי. אין לך, יפה מאוד, סעיף 23. ביטוח יש לך, אדוני? אין לי. אין לך. אין ביטוח. אין ביטוח. בעצם גם מכונית אין לי. אין לך. אין לך מכונית? אין לי מכונית. אין לו מכונית. אין לו מכונית. הספורטיבי האדום הזה של מי זה? אני אמרתי לך, אני נכנסתי רק לרגע לשתות ספל אספרסו, אבל אתה לא נתן לי להסביר לך, אתה כל הזמן מדבר, מדבר, מדבר. סעיף 23. 23. 83 א'. 83 א'. סעיף 15. 15. סעיף...